חשוב שתדעי, המשכתי כבר הלאה כפרוטוקול, הכל טוב. הצלחתי לומר שזה טוב שנגמר, ואז החיוך שלך בא בהרבה יותר מדי ביטחון הבינים על הנכונות. את יותר מדי נכנסת לי לראש, ורק אם זה לא יותר מדי לדרוש, אז אם תוכלי לחייך רק בין 2 ל-4, אני אעריך את זה מאוד. שתדע פשוט לא להביט בך שם צפה, ושלא ארצה ממך עוד, ושלא ארצה ממך עוד.